גבירותיי ורבותיי, אני רוצה לדבר איתכם היום על שלום. אני מרדכי קדר. מיום שהשתחררתי מהצבא בשנת 1995, הצטרפתי לתנועת שלום דתית שנקראת נתיבות שלום. הייתי מתאר אותה כאחות הקטנה והדתייה של שלום עכשיו. הפעילות שלי בארגון הזה נמשכה עד שלהי שנת 2000, עד שפרצה, או קצת אחרי שפרצה, האינטיפאדה השנייה. אז אני הבנתי שכל הזמן שעבר מאז 1993, מאז חתימת הסכמי אוסלו, ישראל הובלה באף על ידי ערפאת, ששיקר אותה ושרימה אותה, את האחראים שלנו פה, את הפוליטיקאים, על ימין ועל שמאל, והם, מסיבות השמורות עימם, הרי הדבר לא נחקר, העדיפו להאמין לו, להשלוט את עצמם ואותנו, כאילו שהוא יטפל בחמאס ובג'יהאד בלי בגץ ובלי בצלם. הדבר הזה לא קרה, ופרוץ האינטיפאדה השנייה בשלהי 2000 לחלוטין המם אותי, ובעצם חיפשתי את האמת לגבי הנושא הזה של שלום. והייתי רוצה היום לדבר איתכם כאן על מה שהיום כבר ברור לכל מי שיש לו זוג עיניים בראש וזוג אוזניים ומוח ביניהם. ההיסטוריה של ה-15 שנים האחרונות מראה שהחמאס, אותו ארגון שהרשות הפלסטינית בעצם הוקמה כדי לטפל בו בלי בגס ובלי בצלם, כפי שמכרו לנו, לא רק זה שהוא לא טופל, אלא הוא מטפל ברשות הפלסטינית בלי בגס ובלי בצלם. דבר ראשון, חמאס השתלטו על הפרלמנט הפלסטיני, על המועצה המחוקקת, בבחירות שהיו למועצה המחוקקת בינואר 2006. זאת אומרת, לפני כ-15 שנה. לאחר מכן, ביוני 2007, חמאס השתלטו על עזה בהשתלטות אלימה. ועד היום הם שולטים בעזה. אף אחד מהרשות או מחוץ לרשות לא מנסה, לא מעז לאתגר אותם. לא ישראל וגם בוודאי לא הרשות. ובעצם הם הקימו בעזה מדינת טרור, שהם גם פועלים כנגד האוכלוסייה שלהם בטרור, אבל גם כנגדנו. לחמאס יש מדינה, בפועל זו מדינה, לכל מי שמבין מה קורה בעזה. יש שם ממשלה, ויש שם מיניסטריונים, ויש שם מיניסטריון בריאות, ויש שם משרד חינוך, ויש להם צבא, ויש להם משטרה, ויש להם תעשייה צבאית. והם יודעים לייצר טילים, כך שבסך הכל מדינת עזה מתנהלת תחת שלטון חמאס בצורה די יעילה. הם אפילו הצליחו להכריח אותנו, להכיל אותם, להשקוט אותם, לתת להם דלק, חשמל, קשר לאינטרנט, וכן, כל מה שישראל מעבירה לחמאס זה בעצם כן, פולל כספים מקטר שאנחנו מאפשרים לעבור. כל מי שיש לו קצת שכל בראש מבין שמה שקרה בעזה יכול לקרות גם ביהודה ושומרון. ואני כאן לא מדבר כרגע מן הצד הפוליטי, פה מדובר בניסיון. ואתם יודעים, בזמנו אלברט איינשטיין אמר שהאי שפיות זה הניסיון לחזור על ניסוי, באותה, כן, על אותו ניסוי, בתקווה לקבל תוצאות אחרות. הוא היה הרי פיזיקאי, וזה מה שהוא דיבר מתוך עולם הפיזיקה. אבל גם ניסוי פה, אם נקים מדינה פלסטינית ביהודה ושומרון, ולא משנה כרגע באיזה תצורה, עם הסכמים או בלי הסכמים, אז מה, בבחירות הראשונות שיהיו שם לפרלמנט, לא ייתכן ששוב חמאס ישתלטו על המדינה הזאת? ואם לא ישתלטו באמצעות הפרלמנט, אז לא ישתלטו באמצעות הכוח, כמו שקרה בעזה.
האם ישראל תהיה שם ימם ולילה בשביל לשמור על כל צומת וכל כביש וכל מחסן וכל מוסד של הרשות הפלסטינית כדי שזה לא יקרה? אז בשביל מה הקמנו מדינה? זאת אומרת שמדינה פלסטינית, גם אם תהיה על ידי אש"ף, בכלל לא בטוח שגורלה או גורל אש"ף יהיה טוב יותר מאשר גורל אש"ף בעזה, שכזכור אנשי חמאס ירו בהם בהתחלה בברכיים, לאחר מכן בראש, ואת אלה שברחו אל הגגות של הרבי קומות, אז הם זרקו מלמעלה לרחוב, שמה בדרך הם יצמחו כנפיים ויצליחו לעוף משם. והשאריות שהצליחו לברוח, אנחנו העברנו אותם לרמאללה, אחרי שברחו מהסכינים ומהכלי נשק של חמאס. נו, אז זה לא יכול לקרות עוד פעם, כך או אחרת ביהודה ושומרון, כאשר אנחנו גם לוקחים בחשבון את הלגיטימציה כל כך נמוכה, ואת האהדה כל כך נמוכה של הרשות הפלסטינית ביהודה ושומרון. תוסיפו לרח את העובדה שברגע שאבו מאזן ייעלם בדרך זו או אחרת מהזירה הפוליטית, בהחלט עלול להיות מצב שפורצת שם מלחמה קטנה בין כל מיני פלגים, אם זה מחמוד אל-עלול או רג'וב, או טיראווי, או מג'ד פראג', או כל מיני אחרים ששם מסתובבים, שלא לדבר על דחלן, שגם הוא יש לו עדיין לא מעט תומכים בשטח. כך שבעצם יכול להיות שהפלגים השונים של פתח, שילחמו זה בזה, בסבירות לא קטנה, יחלישו זה את זה, וחמאס ייהנו מהפרי הבשל שיפול לידיהם, בגלל העניין הזה. זאת אומרת, שהסיכוי שמה שיקרה בידי שומרון יהפוך להיות חמאסטן הוא גבוה מאוד, אם לא האפשרות הכמעט יחידה, אם אנחנו עוד פעם נסמוך על אש"ף ועל הפתח ועל כל מיני הגופים הללו שלחלוטין איבדו את הלגיטימציה שלהם בעיני האוכלוסייה, בוודאי בגלל ההתנהלות שלהם בזמן הקורונה. הסכנה הגדולה יותר היא כאשר חמאס אכן ישתלטו על המקום, אז יהיו בעולם דבר ראשון מי שיכירו בהם. איראן תכיר בהם, קטר תכיר בהם, בכלל בעולם הערבי ייתכן שבסופו של דבר יאמרו, תשמע, זה מה שיש, לא ביקשנו את זה, לא רצינו את זה, לא חיפשנו את זה, אבל זה, אם זה שולט ואם זה מביא איזושהי יציבות לסיפור הפלסטיני, אז יאללה, בוא נלך עם זה, לפחות נראה איך זה עובד. המצרים אולי יכירו בהם כמו שהם מכירים בפועל בשלטון בעזה. כך שבסך הכל אנחנו נדבר על מדינות אירופה, שגם הן מייחלות לאיזושהי עצמות פלסטינית, אז גם אם זה יהיה חמאס, אז נו, שיהיה, נו, נקווה לטוב. כמו שהכרנו במורסי, שהיה נשיא מצרים, למשל שנה בין אמצע 2012 לאמצע 2013, בסדר, אז נכיר גם בסמאעיל הנייה, או בסינואר, או בחמאסניק אחר, שיהיה בראש המדינה הפלסטינית שתהיה בעזה ובידה ושומרון, אבל גם זה, עוד דבר מבחינתם זה טוב, זה שסוף סוף יהיה איחוד בין עזה לבין יהודה ושומרון, תחת שלטון אחד, שלטון חמאס. אז גם זה איכשהו, המחלוקת הגדולה בין האש"ף לבין חמאס תיפטר, שלא יהיה אש"ף, לא יהיה שלטון לאש"ף. אז בסדר, אז אם חמאס יביאו את האיחוד הפלסטיני, אז סוף סוף הדבר הזה מאוחד, אז למה לא? אני גם מתפלא אם בארצות הברית, כל מיני דמוקרטים, כן, מהדי עמר ודרך אילן עומר, ושלא לדבר על רשיד הטלייב, גם הם ישמחו בכך שסוף סוף לפלסטינים יש איזושהי מדינה מאוחדת, שיכולה לתת בשיניים למדינת ישראל, כמו שעזה נותנת. זאת אומרת, פתאום פה יהיו כל מיני תקוות, שהנה, הנה, המדינה הפלסטינית המאוחדת, תחת שלטון חמאס, גם אם אנחנו לא כל כך אוהבים את שלטון חמאס, הוא יהיה בעצם התשובה הפלסטינית הניצחת לישראל, והיא תביא את ישראל אל קיצה, לאחר שהצלחנו להוציא ממנה את מה שהוצאנו, בין אם ביהודה ושומרון, בין אם בעזה. סכנה נוספת שיכולה להיות עם מדינת חמאס, היא העובדה שמדינה הזאת יכולה בעצם להביא את איראן לפה. זאת אומרת, דבר ראשון יהיה שגרירות איראנית. וכאן צריך להבין, אם חמאס גם יצליחו, המדינה הפלסטינית כך או אחרת תקום, עם נוכחות כלשהי בירושלים המזרחית, כפי שהם דורשים,
סביר מאוד להניח שהם ידרשו שכל השגרירויות הזרות תהיינה בירושלים. זאת אומרת, מה שישראל לא הצליחה, הם הצליחו לשים את היד על ירושלים. וכן, ובעצם ירושלים תהפוך לבירה שלהם, ומוכרת בעולם הרבה יותר מאשר ירושלים מוכרת בעולם כבירת מדינת ישראל. זה יהיה הישג לא נורמלי, שבעיני העולם בעצם מדינת ישראל היא חיה על זמן שאול, אם היא בכלל חיה. ולמה אני אומר את זה? הפלסטינים מציגים את זה אפילו לעיני כל. שימו לב, זה צעיף פלסטיני, שכן, אפשר לקנות אותו גם בירושלים. אני קונה אותו בירושלים. דבר ראשון, אל-קודס לנה, ירושלים שלנו, כך הם אומרים, וזה, שימו לב, זה אשף. זה אפילו לא חמאס. אז בוודאי שחמאס. והם כאן מראים את כיפת הסלע, תחת הכותרת ירושלים שלנו. זה צד אחד. צד שני, זה פלסטין. השלמה. From the river to the sea, Palestine will be free. וזה שוב, זה אשף. נו, אז לפי אשף, איפה ישראל? אז אם אשף מצייר ככה את ארץ ישראל, את פלסטין, בלי מדינת ישראל, נו, אז חמאס יכולים לחשוב על פחות, או לקוות לפחות. ובעצם, הם מבינים למה הם שמים את זה יחד על צעיף אחד. מכיוון שהם מבינים שבלי ירושלים לא תהיה מדינת ישראל. למה? כי בלי ציון אין ציונות. בלי ציון אין ציונות, והם מבינים את זה. ולכן הם דורשים את ירושלים, ולכן העולם יענה לדרישה שלהם בפי שסוף סוף תהיה מדינה פלסטינית, סוף סוף תהיה מאוחדת עם עזה ובידה ושומרון, וסוף סוף יגיע שלום למזרח התיכון, ואם ישראל תיעלם, לא נורא. ממילא מדינה יהודית שלא לא כל כך אוהבים את היהודים גם ככה, ואנחנו רואים את זה היום בעולם. זאת אומרת, שמדינה פלסטינית היא בעצם מקרבת את הפלסטינים מצד אחד, ואת העולם הערבי מצד שני, ואת העולם האסלאמי שמסביבו, ואת כל העייפי נפש, האירופאים והאמריקאים, בעצם להגשמת החלום שלהם להיפטר מדינת ישראל. אבל לגבי הנושא האיראני, אני חושב צריך להדגיש אותו. ברגע שאיראן שמה שגרירות בכלל במדינה פלסטינית, ובפרט אם היא תהיה במזרח ירושלים, המשמעות היא אדירה מבחינת העולם האסלאמי. כפי שאתם אולי יודעים מההרצאות אחרות שלי, שיש מחלוקת גדולה בין השיעה לסונה לגבי מעמדה של ירושלים. לגבי הסונה, ירושלים היא המקום השלישי בקדושתו לאסלאם אחרי מכה ומדינה. לא כולם, הסעודים לא כל כך מסכימים עם העניין הזה, אבל רוב העולם סוני סובר שירושלים היא המקום השלישי בקדושתו לאסלאם אחרי מכה ומדינה. עבור האסלאם השיעי, המקום השלישי בקדושתו הוא העיר נג'ף בדרום עיראק. השתלטות איראנית על ירושלים, זה מבחינת הסונה אסון לא נורמלי. שבעצם השיעים שבכלל לא רואים מקום לירושלים, מסורתית, כן? מקום לירושלים כמקום קדוש, הם יהיו בירושלים, ובעצם הם בעצם ייקחו את הליד, את ההובלה לגבי ירושלים בעולם האסלאמי. מה הסיפור הזה? השיעים בירושלים? מה? זאת אומרת, יש פה דברים עם משמעויות הרבה מעבר לישראל והרבה מעבר למה שקורה בינינו לבין הפלסטינים, לגבי הנושא של ירושלים, תחת הגמוניה כזאת אחרת של האיראנים. הבעיה היותר גדולה זה שתמורת הכרה במדינה הפלסטינית, בעצם חמאס יכול לתת לאיראנים הסכם הגנה הדדי. זאת אומרת, אם איראן תותקף, אז חמאס יצאו לסייע לה, ואם מדינת חמאס תותקף, או מדינה פלסטינית תותקף, אז איראן תסייע לה. שמעתם פעם על הסכמי הגנה הדדיים? הנה לכם. אז אם ישראל תתקוף באיראן, או איזשהו אינטרס איראני במקום אחר כמו סוריה, או תימן, או עיראק, או אינני יודע, או לבנון, שלא לדבר על חיזבאללה, אז הנה לכם, יש פה חמאס, שעכשיו הם מחויבים לתקוף את ישראל, בגלל שיש הסכם הגנה הדדית בין מדינה הפלסטינית, תחת שלטון חמאס, ובין איראן. שלא לדבר על הסכם משולש,
יחד עם חיזבאללה בלבנון. הסכם, כן, הגנה הדדית משולשת בין חיזבאללה, חמאס ואיראן. ברגע שמישהו מהם מותקף, השניים האחרים יוצאים לסייע לו. אני רוצה לראות את מדינת ישראל מנהלת מלחמה, כזאת או אחרת, תחת איום משלוש זירות שתדלקנה באות ובעונה אחת, איראן עם כל השלוחות שלה, אם זה תימן או עיראק או סוריה, לבנון וחמאס. זה החלום שלהם, להתקיף אותנו מכל הכיוונים באופן מתוזמן. כך שהכדור שלג הזה שיתחיל במדינה פלסטינית, בהחלט יכול להתגלגל על פי תסריט כזה, שהוא תסריט ריאלי. זה לא תסריט שהוא כן, יוצא מכל מיני דמיונות לא, לא, לא ריאליים. כך מתנהג המזרח התיכון, כך אפשר לפרש, וכך אפשר גם לצפות את מה שעלול לקרות כאן במזרח התיכון, במידה ותקום מדינה פלסטינית, שללא ספק, ללא צל של ספק, תהפוך בצורה מהירה מאוד למדינת חמאס, או באמצעות בחירות, או באמצעות השתלטות אלימה. המסקנה הברורה, שעולה מהדברים, היא שכל מי שבאמת רוצה שלום בינינו לבין הפלסטינים, חייב לוודא שלא תקום מדינה פלסטינית. זה אולי מסקנה קצת עצובה, אבל זו האמת הברורה של מה שקורה כאן. ולגבי פתרונות אחרים שיכולים להיות בסביבה, ובאמת יש פתרון אחד, אחד לפחות, לזה הייתי רוצה להקדיש את הפגישה הבאה. תודה רבה.